חדשות כנען. לא מצאנו משפט להגיד. ברוכים הבאים לחדשות כנען. ראשית, מבזק מיוחד מועלה של יעל השולם, מסלימה נסתרת. התחלנו? היה שם משהו. טוב, לא משנה. אני עוד שיסבוד. אני לא משהו דומה אליו. אני סוכן בחשאי. אני רועי, ואני באתי לחקור את סיפורה של יעל וסיסרא. אז בואו נראה. בואו נראה. ברוך הבא לאוהלי. האם תרצה משהו? בבקשה, אפשר כוס מים. אוקיי. תחלק ב1%, בסדר? כן, תודה רבה. תנוח קצת. זה לא לילדים מתחת לגיל 5. עצרי! אני באתי לראיין אותך, סיסרא מת והתפרק. באתי לדעת מה קרה באמת, מה רצית ממנו, ומה, איך את עושה את האיפור הזה. מדהים! בלי תחת העיניים. טוב, בואו נמשיך. אז בואו נלך. חדשות כנען בשידור חי. שלום, ואנחנו כאן בחדשות כנען, ואנחנו עכשיו מראיינים את יעל שרצחה את סיסרא, שראינו אותה שם באוהל. עכשיו אנחנו הולכים לדעת למה, איך ומי עשה לך את האיפור הזה. מי עשה לך את האיפור הזה בדיוק? המאפרת שגם סלמת, סירה. אוי, אני חייב את המספר שלך, כי האיפור מדהים. אוקיי, הבא, למה רצחת את סיסרא? כי לכלך לי את האוהל עם בוס. וגם כי ברח מהמלחמה ובגד בימין. לא, אבל זה כלום, על זה אני סלמת. זה חשוב. אוקיי, דבר אחרון, מה הקשר בעינייך בין ברק אלייך? אין שום קשר, אבל בינינו אני די מחבבת אותו. את יודעת שבינינו זה לא, כי כל העולם שמה את זה בדיוק. מה? אוקיי. נראה לי שככה נגמר לנו אוקיי, בישרו לנו כרגע וכאן שג'וני דפ בחוץ מחפש נציבה אוקיי, יש לנו בעיות טכניות ואין לנו כרגע מרואיינת, אז תכף אנחנו נהיה כאן עם ברק. תעצרו את זה! חדשות כנען בשידור חי. שלום לכם, ואנחנו כאן עם ברק שלא היה איתנו הרבה זמן. תקשיב, זה לא קשור לשאלות האלה, אבל איפה היית כשיעל רצחה את סיסרא? אני הייתי במלחמה? הייתי במלחמה. כן. באמת? באמת? אתה לא נראה כזה בטוח. באמת? כן. טוב. טוב, ואני הייתי חוזר במלחמה, הייתי קצת יותר פצוע. בסדר. טוב. אוקיי. השאלה הראשונה היא, איך היה המלחמה נגד המלך יבין? המלחמה הייתה מצוינת. קראנו להם בצורה. היית צריך לראות איך סיסרא ברח. ענק. סיימת? כן? יופי. מה הקשר שלך ליעל? הקשר שלי ושל יעל. אומרים, אין שום קשר אבל בינינו. היא נראית כמו גבר.
קודם כל זה לא בינינו. מצד שני, כולם יודעים. היא נראית כמו גבר, היא נראית כמו גבר. כולם יודעים. שהיא גבר? כן. לא שהיא גבר, שהיא נראית כמו גבר. אולי באמת גבר. אוקיי, בוא נמשיך. מה הקשר שלך לדבורה? הקשר שלי ושל דבורה, בשבילי דבורה היא כמו בוס, רק נקבה, והיא גם כמו אמא דואגת. מרגש. מה? הודיעו לנו, רוני סופרסטאר נמצאת בחוץ בחניה. אני כרגע הודיע לי שרוני סופרסטאר נמצאת עכשיו בחצר בחניה. באמת? היא מחפשת נציג לסרט הבא שלה. באמת? רוני סופרסטאר? ביי, כן, אבל אתה לא יכול ללכת עכשיו, אנחנו באמצע הרעיון. לא, ביי. טוב, יש לנו... חדשות כנען. תודה רבה שהגעתם לפרק המיוחד הזה, פרק הסיום של חדשות כנען. לא, עכשיו אני אציג לכם את מי באמת היה סיסרא, ברק, משדר חוץ ויעל. עכשיו אנחנו נראה. זה היה ברק וסיסרא, יובל סימן-טוב! יאללה, עוף מכאן! אוקיי, אני הייתי משדר חוץ, סוכן רועי. והחתיכה יעל! יאללה, סימה, פרק! כן. אז ככה זה נגמר ככה. בואו חבר'ה, בואו.